אז שלום לכם אנשים, קוראים לי שקד, זה השם שלי, שקד סופר או שקד שקד, איך שתקראו לי או איך שתבחרו. אם יש לכם שם תהילה שאתם חושבים עליו או סתם שעולה לכם בראש, אני אשמח אם תתנו לי הצעות כי אני לא יודע מה לבחור. חשבתי על שקל, שנקד או שנקל בגלל השם שלי שקד, אז אם אחד מהם ייבחר גם לא אכפת לי, תבחרו. תבחרו אחד מהם, או אם יהיה לכם רעיון טוב אני אשמח אם תבחרו. אני בן 17 וחצי, עכשיו בחופש הגדול כמובן. אני פה הולך לשיר לכם פריקות שלי, לשיר לכם אותי. אני רק מתחיל בזה, אז אני אשמח מאוד לביקורת, אני מקווה להשתפר בהמשך, או לטיפים שתיתנו לי, כל דבר. אני משתמש בקיובייס 5, משהו כזה. אז אני מאוד אשמח אם גם תיתנו לי טיפים ותעזרו לי איך להשתמש פה בתוכנה. אני יודע קצת להקליט פה ושם, אבל אני מקווה שזה יצא טוב. אני אשמח מאוד לביקורת. וכמובן כאילו תעזרו לי, אני מאוד אשמח אם תשמעו פה את השירים שלי. תענו, אני אנסה להגיב, שלחו לו הודעות. עוד לא פתחתי דף פייסבוק על השם שלי כי עוד לא אין לי שם יוצר. אז בינתיים תוסיפו אותי לפייסבוק הרגיל, אני אוסיף קישור כמובן. וזהו, כמובן זה אני בתמונה. וזהו, אני מאוד אשמח אם תעזרו לי בהכל. וכמובן תשמעו את השירים שלי, תנו ביקורת כמו שאמרתי. וזה אני מפתח תקווה ועדיין עולה לי"ב. וזהו, אז תודה רבה לכם שתשמעו אותי. אני מקווה גם כמובן לא להיות מסחרי ולא לעשות את זה בשביל כסף, כי כמובן בשבילי, בשביל הפריקות, ואז בשבילכם שתשמעו. אז זהו, זה אז תודה רבה לכם ולהתראות, ביי.